זוכרים את השזיף הפיסרדי, איך לפני כמה שבועות כולו היה מלא בפרחים? ואמרנו, איזה יופי, הוא פורח ואין לו עלים, ועכשיו כולו מלא בעלים. הוא עושה צל יפה, ותראו איזה צבע מדהים. רוב האנשים, אמרנו, לא יודעים שאחרי הפרחים המדהימים שלו מגיעים הפירות. אבל קשה מאוד למצוא את הפירות של השזיף הפיסרדי, כי הם בצבע של העלים. אתם חייבים להפעיל את הראש ולהפעיל את העיניים ולראות את הפרי הטעים של השזיף הפיסרדי שהוא עדיין לא מוכן. בוא נראה, הנה יש פה עוד אחד. צריך להציץ טוב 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 ולראות אותו. עוד כמה שבועות הוא יהיה מוכן. אני לא אספר פה לחברי השכונה. אני אבוא ואני אוכל אותו לבד.